השינוי שאנחנו צריכים לעשות הוא שינוי דרמטי וגדול. הוא לא שינוי פשוט. זה שינוי באנרגיה, בתחבורה, באופני הצרכנות והצריכה שלנו. זו מהפכה. במהלך הסדרה למדנו את האמת מאחורי משבר האקלים. למה הוא קורה? מה צפוי לנו בעשורים הקרובים? מי האשמים? ומה אפשר וצריך לעשות. לצד דאגה מהעתיד, ואולי גם תחושת ייאוש, עולם חדש הוא לגמרי אפשרי. הרי כל משבר הוא גם הזדמנות. ומשבר האקלים הוא הזדמנות להפוך את החיים שלנו ושל הילדים שלנו להרבה יותר טובים, בטוחים וברי קיימא. לישראל יש כבר עכשיו את כל מה שהיא צריכה כדי להפסיק להיות חלק מהבעיה ולהתחיל להיות חלק מהפתרון. אני מתעסק במשבר אקלים המון זמן. אני זוכר את הימים שחזרתי מהפוסט-דוקטורט שעשיתי באוקספורד ודיברתי עם אנשים על משבר אקלים, חשבו שאני מדבר איתם על העתיד הרחוק, על הנינים שלנו או בני הנינים שלנו. היום אנשים מבינים שמשבר אקלים זה לא מותרות, זה מאוד אקטואלי. אם היית שואלת אותי לפני 1.5 שנה מה התפיסה מקובלת בעולם, אז הייתי אומרת לך שהעולם רוצה להפחית גזי חממה. הוא מתבסס הרבה על גז, המעבר מפחם לגז, ובמקביל לאט לאט מכניסים אנרגיות מתחדשות מגוונות, סולרי, רוח, ביומסה, לקחת חומר אורגני ולהפוך אותו לאנרגיה. אבל היום, אחרי שהיה אירוע דרמטי עם רוסיה, העולם מבין שצריך להיות עצמאי. מדינות צריכות להיות עצמאיות באנרגיה שלהן. הן לא יכולות להיות תלויות ביבוא של אנרגיה ממדינה אחרת. אז היום יש מרוץ באירופה לעצמאות אנרגטית של מדינות. איך לקחת, לרתום את השמש והרוח או כל מקורות הייצור שלהם לצורך העניין. התמודדות עם משבר האקלים בעצם מחייבת אותנו לחשוב אחרת על החיים שלנו. במקום לצרוך יותר ויותר, ולבזבז יותר ויותר, ולזרוק יותר ויותר, לבחור בחיים יותר טובים. חיים של פחות צרכנות ויותר משמעות, פחות בזבוז ויותר חיבורים משמעותיים שיכולים לתת לנו תוכן ומשמעות אמיתית לחיים. הסיפור של אילת וערבה זה סיפור הצלחה שהוא בא מחוסר שיצר יתרון. זה שנים שהאזור הזה מחפש מנועי צמיחה, והוא לא הצליח. שום דבר לא יצליח להוריד תעסוקה רצינית ומנוע צמיחה לערבה ואילת. ואז עשינו חיפוש של למצוא את מנועי הצמיחה האורגניים. הייתה שמש והיא עדיין שם, והשמש הזאת מביאה גם תיירות בין היתר וגם החקלאות עם השמש. אז ראינו גם את האפשרות פתאום לייצר אנרגיה עם השמש הזאת. לוקחים את הדברים הקטנים האלה והופכים אותם למנוע צמיחה. אז המטרה שלי והמשימה שלי הייתה לקחת את האנרגיה המתחדשת כמנוע צמיחה. אז זה התחיל מייצור, ואנחנו באמת מייצרים המון אנרגיה, ואנחנו גם עוד נייצר המון אנרגיה. כרגע אנחנו ב-100% בשעות היום, אבל אנחנו צריכים להגיע ל-100% 24/7, ויכנסו ההגירה וכל טכנולוגיות ההגירה למיניהן, ואנחנו נגיע לשם. וסביב זה עשינו אקוסיסטמה של חדשנות, ושל טכנולוגיות חדשניות, ושל קורסים אקדמיים, והפכנו להיות, והאב של חדשנות, והפכנו להיות מרכז ארצי. כי זה ייצר כמה מאות מקומות עבודה חדשים, וזה ייצר הרבה הכנסות לבעלים של השטחים הסולריים, לרשויות המקומיות הכנסנו כספים, וזה בדיוק המטרה של זה הייתה, לעשות מנוע צמיחה נקי. גם המעבר לכלכלה החדשה צריך להיות מעבר חכם וצודק. לסגור תעשיות מזהמות זה גם לסגור מפעלים. צריך לחשוב על העובדים שנמצאים שם. כשאנחנו מדברים על מעבר צודק, אנחנו מדברים על זה שאנשים שעובדים היום בתעשיות מזהמות יוכלו לעבוד בתעשיות לא מזהמות, אבל גם צריך ללוות את זה בתמיכה כלכלית. התעשייה החדשה של עולם הכלכלה המקיימת יכולה לייצר הרבה מקומות עבודה טובים, ירוקים, שהם גם בריאים יותר והם גם מפרנסים בכבוד. אחוז הסולר מכלל המתחדשות במדינת ישראל הוא הכי גדול בעולם. כלומר, יש לנו שמש. אנחנו צריכים לרתום אותה ולמקסם את האפשרות לייצר גם אנרגיה סולרית וגם טכנולוגיות שיודעות לרתום את השמש כדי להכניס אנרגיה סולרית בכל העולם.
אני רואה הרבה מאוד שינוי בעולם המערכות המקצועיות. עדיין אנחנו לא מספיק מגיעים לדרג של הפוליטיקאים ומקבלי ההחלטות ברמה הפוליטית. וזה המסר שלי לכולכם. אל תיתנו לפוליטיקאים הנחות. תדרשו מהם פעולה, תדרשו מהם שינוי, גם כדי שישראל תתמודד עם משבר האקלים וגם כאזרחי העולם. בפרק הבא, במחורים. ו-in between אנחנו נראה שה-new normal הוא יהיה שונה ממה שהכרנו. אירועים כאלה אמורים להגיע פעם ב100 שנה. אבל עכשיו הם מגיעים כל שנה. מדענים מתריעים כבר עשרות שנים. ואנחנו עושים את זה בלי להתחשב בסביבה. ההתאמה הזאת אותי שכנעה שיש פה משהו רציני